היי. ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. בוקר טוב, נשמות שלי. איך עובר עליכם היום? ספרו לי. אתם קולטים שליטרלי עוד שנייה החופש הגדול נגמר? כאילו, אני יודעת שמלא מכם בבית ספר. סורי לבאס, כן? אבל וואו, החופש הזה עבר ממש מהר. ולי אין חופש גדול. אתם מתרגשים, אתם מבואסים, בא לכם עוד חופש. אני חייבת להודות שאני מאוד אוהבת את החופש הגדול הנצחי שיש לי, אלא אם כן אני אחזור ללמוד באוניברסיטה לתואר שני. כרגע אני לא בונה על זה, כאילו בעתיד אולי, לא עכשיו. וואלה, אני מקנה בכם, בא לי לחזור, בא לי להיות שוב פעם בת 16, 14, 12, כן. למרות שבגיל 12 ממש ירדו עליי. בוא נגיד, התנהגו אליי מאוד לא יפה בבית ספר. אתם יודעים, כאילו, חנונית, אני עד היום חנונית. אבל עדיין אני מתגעגעת לכיתה ו', לא יודעת למה. כיף להיות ילדה. אתם נהנים מהילדות שלכם, תנצלו אותה, באמת, כאילו, כל רגע. עכשיו אולי קשה, בעתיד יהיה לכם, אני לא אגיד יותר קל, כי ככל שמתבגרים אז זה ממש לא נהיה יותר קל, אבל תהיו אופטימיים חברים, כי בעתיד יהיה יותר טוב. אני מרגישה היום הרבה יותר טוב מאיך שהרגשתי פעם. תהנו מהילדות שלכם, זה מה שיש לי לומר, כי זה לא יחזור אף פעם. וואי, למה אני כאילו על ההתחלה פותחת את הוולוג במשהו כזה עצוב? אבל לא, זה ממש בקטע טוב. בוא נתחיל את היום, למרות שכבר תכלס התחלתי. אתם יודעים, עשיתי כל מיני מטלות בית, וזה עניינים, לא משהו מרגש. אני עושה את זה ככה כל יום. פשוט לרוב אני לא מראה, או שכן אני מראה את זה בכל ולוג תכלס. תגידו, זה חופר לכם שאני מראה לכם מה אני עושה בבית בתור אחת שכאילו הוא גרה לבד, אבל עם שותף שהוא גם הבן זוג שלה? או שזה כאילו מעניין דווקא? לא יודעת. בעיניי זה מעניין, אבל לדעתי זה בטח משעמם אתכם. אני מרגישה שאני יותר מדי מדברת לעצמי עכשיו, אולי אני אחתוך את זה בעריכה, אני לא יודעת. ארוחת בוקר זה נחמד. כשיש שאריות פיצה ביד, בתיאבון כפרות הלחם. חם. וואי, אני לא יודעת אם אתם שומעים את המכונת כביסה, היא פשוט צורחת. אימא לה, מה זה הצומי הזה? היא אשכרה אלימה. מה נסגר איתך, מאמי? תורידי. ועל מי את כועסת? אני לא מבינה. היא ליטרלי עצבנית. תגידו, גם אתם, כשאתם אוכלים פיצה, אתם לא אוכלים את הקשה? אני אוהבת רק מה שיש בו גבינה. נגיד בזה, אז יש בתוך הקשה מוצרלה, אז מן הסתם שאני אוכל את הקשה, כי יש בזה גבינה. אם אתם אוכלים את הקשה, תכתבו בתגובות אימוג'י של לב אדום, ואם אתם לא אוכלים את הקשה, תכתבו בתגובות אימוג'י של לב צהוב. בואו נראה מי הוביל. אגב, עדכון לגבי עיצוב חדר המקלחת, שינוי קטן, בטח אתם כבר שמים לב מאחוריי. ניקיטה הוסיף את זה אתמול, הוא קנה את הארונית עם השידות האלה מאייס. זה הרבה יותר נוח, כאן יש לנו את הנייר טואלט, ואם נגמר נייר טואלט, אז בעצם אפשר לשים כאן. יש כאן כל מיני קולבים קטנים שאפשר לתלות כאן גם כל מיני דברים, ויש כאן שלוש שידות. מה אתם אומרים? זה יפה או שזה תקוע? אני אישית אהבתי את זה. אני אשמח שתכתבו לי מה עוד לדעתכם כדאי לנו להוסיף בחדר מקלחת. זה הזמן לפתוח חבילה. היי, כבר מצלמת. היי, אנשים, מה קורה? רוצה לפתוח איתי? אני שנייה את ליד כביסה ואז אני אצטרף אם אתם רוצים. יאללה, סבבה. אני חושבת שזאת החבילה הכי כבדה ששיעין שלחו לי אי פעם. אז מי שרואה את הוולוגים שלי אז יודע שאני עושה לפעמים שיתופי פעולה עם שיעין, שהם נותנים לי כזה לבחור דברים מהאתר שלהם ולעשות לזה סקירה. אז הפעם לא בחרתי בגדים. כן, בחרתי דברים לבית. הפעם בחרתי משהו שעד עכשיו לא בחרתי, שזה ציוד חזרה לבית ספר. כן, אני יודעת, אולי זה יישמע לכם כזה, מה מיכל, אבל את לא בבית ספר, סיימתי בית ספר לפני איזה 100 שנה, או אם ממש להיות מדויקים, לפני 8 שנים סיימתי תיכון, ולפני שנתיים סיימתי אוניברסיטה, את התואר הראשון שלי בתקשורת, אבל אני עדיין צריכה ציוד חזרה לבית ספר, אני עובדת. כאילו, אמנם אני עובדת מהבית, אבל אני, אתם יודעים, במשרד שלי, אז אני כן כותבת המון,
המון, ואני כן משתמשת הרבה בכלי כתיבה ובמחברות. האמת שיש כאן גם דברים בשביל ניקיטה, כי כמו שאתם יודעים הוא לומד באוניברסיטה. הוא לומד תואר ראשון מדעי המחשב, נכון? מי יודע, אולי אני אתחיל תואר שני בעוד שנה, שנתיים. האמת ששנה שעברה ב-2020 ממש הייתי בקטע להתחיל כבר. כאילו מצד אחד רציתי ללמוד בזום תואר שני, כי זה נשמע הרבה יותר קל. מצד שני אמרו לי שדווקא זה לא יותר קל, כי אתה עושה הכל לבד ואתה לא נפגש עם אנשים, ומאוד חשוב לי כשאני לומדת להיות בחברת אנשים ולא להיות לבד. בגלל שאני עובדת מהבית אז אני, אתם יודעים, כל הזמן לבד. וואלה, בא לי לפגוש אנשים כזה, בוקר טוב, מה קורה? אז לא יודעת, נחיה ונראה. אני גם לא יודעת איזה תואר שני בא לי ללמוד, אם בא לי תקשורת, אם בא לי משהו אחר. בכל מקרה, כרגע שיהיה לי ציוד לימודי, כי אני צריכה. אגב, מזכירה לכם שהקוד קופון שלי של ה-15% הנחה באתר שיעין, אז הוא תקף כל הזמן, אז פשוט תרשמו מיכל באנגלית. וזה מכל מחיר. אני יודעת שיש עוד כל מיני קודי קופונים. תבדקו מה הכי משתלם לכם. היי. אני אעשה לכם קישורים של כל הפריטים שבחרתי מהאתר בתיבת מידע למטה למי שרוצה גם לרכוש. יש כאן פשוט מחברת רגילה. מה, ממש כמו בדסנוט. מה זה דסנוט? אנימה. אני לא מכירה. מישהו רואה כאן אנימה? האמת שראיתי אנימה כשהייתי ילדה קטנה. אני ממש אוהבת אנימה. לא יודעת למה הצטקתי. חשבתי שזה יתאים לך כי אתה אוהב לצייר. אתה אוהב לצייר, לא? אני מצייר, אני הצייר הכי גרוע במזרח התיכון, ולא בכל העולם. למה חשבתי שאתה אוהב לצייר? אבל אני כן אוהב דפים כאלה, כאילו אני כן אוהב שהם לא מסומנים. עכשיו נזכרתי, אבא שלי אוהב לצייר. אתה רוצה להביא לו את זה? את חושבת שהוא יצייר או ש... הוא הפסיק לצייר, אבל הוא מצייר מטורף, כאילו, אני לא יודעת אם הראיתי לך אי פעם. נראה לי ראיתי תמונות שיש בבית. כן, שהוא צייר בבית של ההורים שלי, אבל הוא מצייר גם קומיקס. ממש כמו הדמויות האלה בסרטים, ככה הוא מצייר. יפה. תמיד אמרתי לו שהוא חייב לעשות עם זה משהו והוא לא עשה עם זה כלום, אבל לא נורא. אז משום מה התבלבלתי בין אבא שלי לניקיטה. זה עוד פרויד אמר... שאנחנו מחפשים את הבן זוג שלנו. שהוא דומה להורים שלנו, כאילו. כן, למה לא? אבא שלי הוא אחלה גבר, אין לי בעיה. לדעתי זה מצעים. זה 100% פוליאסטר, תכלס לא כזה נושם. זה כן נעים. זה פשוט בא עם שתי ציפיות לקריות ולשמיכה. בואו נראה. מה זה? אוקיי, אז זה נראה הרבה פחות טוב במציאות, באתר זה נראה מוש. אמורים להכניס לכאן חזיות, גרביים, תחתונים, כל מה שבא לך. או, זה יפה. לוח שנה של 2022. טלאם. יש גם מהצד הזה, ככה זה נראה. גם מהצד הזה. רשמו כאן גם באנגלית וגם בסינית. טוב, מסתבר שיש עוד אחד כזה, רק באפור, שזה ארגונית, זה יותר קטן, זה כן. או, יש שתיים כאלה. איך קוראים לזה, לדבר הזה? שכחתי את השם של זה, ששמים כאן כל מיני קלסטרים וניילוניות. לא, קוראים לזה משהו משולש. אפשר תכלס גם להכין את זה עם קופסה של קורנפלקס. פעם בערוץ הראשי שלי הראיתי איך מכינים כזה. באמת? כן. קצת מבאס שזה מקרטון, אני חשבתי שזה מפלסטיק. אז הייתי צריכה תיק שהוא יתאים לי אתם יודעים, טיולים, סתם לצאת מהבית, וזה תיק מאוד יפה. האמת שבאתר זה נראה הרבה יותר גדול, ובמציאות זה קטן, ואני לא חושבת שהמחשב שלי יוכל להיכנס לזה. חד משמעית נכנס. אוקיי, יש כאן תא למחשב, תא קטן, עוד תא קטן. תשמע, לבית ספר לא הייתי לוקחת את זה. אם אתם ב-י"ב, אז אתם כבר באים עם הפרון בסקית וזה מספיק. בתיכון אני הלכתי עם תיק ממש קטן, כי בקושי היינו צריכים להכניס משהו לתיק. יש משהו שממש אהבתי בתיק הזה. זה התא הזה, שהוא בעצם תא נסתר כזה. ושמים כאן כסף. זה נעים. מה זה? זה מצעים. באתר זה נראה מהמם, במציאות זה... אני לא אגיד שזה מכוער, זה פשוט נראה הרבה פחות טוב. אני אשים לכם קישור של איך שזה נראה. יש כאן כיסוי לשמיכה ושתי ציפיות לקריות. כמו שאומרים, ציפיות יש רק בקריות. מחברת קטנטנה, פרחונית, תשורות. זה בשבילך, כי אני יודעת שאתה עושה כל מיני דברים מתמטיים. אז יש כאן סרגלים בכל מיני צורות. מספריים, כי גיליתי שיש לנו רק זוג אחד. בוא נגזור לך את השיער, נעשה לך תספורת. וגוזרת עוד יותר, סתם לא. אני אשים את זה כאן, שלא נריב. אני לא מאמינה בזה. אבל בכל מקרה, אני... אז את כן מאמינה בזה. אני נגיד לא מאמין בזה.
קורה. לפעמים אני כן, לפעמים אני לא. סתם נראה לך אני מאמינה? הנה כך. לא, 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 לא. לא! לא יודע, אני לא רוצה לריב איתך. קלמר קטן, האמת שבאתר זה נראה הרבה יותר גדול. מספיק מקום, עטים בכל מיני צבעים, או שזה באותו צבע? נראה לי שהכל בצבע כחול. שחור. זה יכול להתאים לך. מה זה? כי אתה אוהב לקרוא ספרים. סימניות. סיימת לקרוא, אתה שמת סימניה. בלופ. סוגר, וקבלו איזה מגניב, הסימניה כזה, help, help me! זה, יש לך כאן כל מיני ידיים. ידיים למען גבוה, חזק. שלא יעשו לנו קופירייט. כן, שרנו את זה כל כך טוב, שיזהו כאילו אנחנו עומר אדם. יש כאן אנשים שמקשיבים לעומר אדם? יש כאן בחדר אחד. נכון, אתה אוהב עומר אדם. כשרק התחלנו לצאת, ניקיטה היה שר לי עומר אדם, והשיר שהוא הכי היה שר לי, זה שקט. עוד לילה במיטה כרועדת. את זה שרתי? לילה והזמן עצר מלכת. נראה לי קוראים לזה וושי טייפ, אני לא זוכרת, אם אתם זוכרים תגידו לי. יש כל מיני צבעים, זה בעצם סלוטאפ שאתה יכול לקשט איתו. הנה, וואי, יש לזה דבק טוב. טאם טאדאם. קצר בבקשה, מוש מוש. What is it? עוד סרגל. טוב, עוד סרגל. זה כזה, כמו שאתם רואים, קקטוס בצבע לבן, ופשוט שמים כאן את כל העטים. מושלם וחמוד. תמיד שהייתי ילדה קטנה, תכלס עד היום, זה לא באמת משנה, אז אהבתי לקשט את היומן שלי בכל מיני מדבקות. יש כאן נראה לי איזה 100 או 50 מדבקות, אני לא זוכרת. בחרתי מדבקות של בעלי חיים. או, איזה מתוק זה. זה רק ארנבים. מה? רק ארנבים. לא, אני רציתי את כל בעלי החיים, הם הביאו לי רק ארנבים. טוב, אין לי בעיה, אני אוהבת ארנבים. האמת שהארנבים האלה חמודים, תראו. כן, הם ממש מתוקים. יש כאן כל מיני ארנבים. אז כאן יש בעצם תחתיות לקפה, תה, whatever. גומי, אבל זה נדבק לשולחן, אתה מבין? ואז ככה זה לא זז. זה ממש חמוד. מלא פתקיות של to-do list. יש כאן עוד עטים. 5 עטים. ממש אהבתי את הצבעי פסטל האלו. אופה, זה עובד ממש טוב, וזה עט דק יותר. זה העט הזה, הוא הרבה יותר עבה. הוא בצבע כחול. אז זה סדינים? נראה לי שכן. זה סדין למזרון. זה... זה השמיכה. וואי, אני עכשיו חושבת על זה. יש לנו מספיק מצעים לכל השנים. אז זה בדנאים. יש כאן ציפית אחת, עקרית. עוד אחת. וזה לשמיכה, נכון? נכון. מוש מוש. יש כאן בעצם גליל מדבקות, שאתה בעצם יכול להדביק את זה על המחברת, ולרשום מה שם המקצוע ומה השם של... אפשר גם להדביק את זה, נגיד על ארון או על מגירה כלשהי ולכתוב נגיד כלי מטבח או נגיד לרשום תבלינים. מוש. והדבר האחרון זה לא קלפים, זה בעצם מדבקות כאלה שכמו שאתם רואים יש לזה כל מיני תמונות. אני חשבתי שזה מדבקות. אני חייב להבין איפה רצית להדביק מדבקות בגודל כזה. חשבתי להדביק את זה על הקיר. על הקיר? איך? בקיצור זה גלויות, אפשר לכתוב כאן ברכה או משהו ולתת למישהו. בחרתי בכלל תמונות אחרות לגמרי, הם שלחו לי לא מה שרציתי. זה כן יפה, אני לא אשקר. האמת שזה מה זה טמבלר, נכון? זה ממש כזה וינטג' או איך אומרים? וסקו כזה? אפשר לקשט עם זה את הבית. אז אולי אני כן אדביק את זה על הקיר. אני פשוט לא ממש מבין כאילו איך את רואה את זה. כאילו פשוט לסדר את זה על הקיר. מה, בריבוע כזה? כן, סוג של ריבוע ענק כזה עם מלא תמונות כאלה. יכול לעבוד, אבל... זה מגניב לדעתכם? כדאי לי לעשות את זה? כאילו סוג של קיר פולורויד, רק שעם הדברים האלה? אפשר לעשות אפילו... יש כאלה חוטים, כן? ויש כאלה עטבים? כן! כאלה קטנים מעץ? לעשות DIY כזה. אוי, מגניב! אהבתי, אהבתי. מה אתם אומרים? כדאי להדביק את זה על הקיר, או כדאי לעשות את החוט הזה? זה מה שניקיטה אמר. זה הכל. ייי. אני מאחלת לכם מלא בהצלחה בלימודים, שהשנה הזאת תהיה השנה הכי מוצלחת שלכם בלימודים. לאיזה כיתה אתם עולים אגב? פינת המיכל מנסה ממתקים, חטיפים, שהיא לא ניסתה. ניסית איזה פעם? לא. יופי. אז גם אתה מנסה. חטיף מתפוחי אדמה בטעם גבינה. איזה ריח חזק של גבינה.
לא, כך. די. טעם ממש חזק של גבינה. אוקיי, נעבור לדבר מתוק. אוריאו בטעם קרמל מלוח. שזה נשמע טוב, אני אוהבת קרמל. יש לזה ריח חזק של קרמל. האמת שיש לזה ריח של קפה כזה. נחמד. זה מתוק ומלוח ביחד. אני אוהבת קרמל, פשוט לא באוריאו. זה נחמד. לא אהבתי. האמת, גם את זה אני אתן לך. יש איזה טעם של קפה יותר מקרמל. אני מדרגת את זה מתוך 10, 4. אני מדרגת את זה 9. וכמה אוריאו? טעמתי אוריאו הרבה יותר גרועים בסרטון ההוא שצילמנו. נכון, וואו, תקשיבו פעם. תראו כאן. כן, פה. נשים לכם גם קישור בתיבת מידע. ניסינו מלא סוגי אוריאו בכל מיני טעמים בערוץ שלו. את זה לא נראה לי ניסינו. בכל מקרה, את זה אני מדרגת מתוך 10. 6? 6. לפחות על זה אנחנו מסכימים. כיף. וואו, ברץ. ברץ. לא, זה ווינקס. אבל איפה שהוא זוכר. טוב, אז אני וניקיטה יוצאים היום בערב עם חברים. מה אני אלבש? אין לי מושג. אני גרועה בלבחור בגדים. נראה לי מצאתי משהו. פליז שזה יעלה עליי. 3, 4 ו... ייי, זה צמוד עליי ברמות. תראו, פעם זה היה גדול עליי טיפה, אבל כן, עליתי. זה צמוד עליי ברמה שאני לא מצליחה כזה להרגיש בנוח, כאילו אני מרגישה כאילו זה חונק אותי. וואי, הסתכלו. היד שלי חצי שזופה, חצי לבנה. הייתי בשמש עם חולצה קצרה, וכל החלק הזה לא השתזף. ושכחתי למרוח קרם הגנה, אל תלמדו ממני, תמרחו. מה שכן, בפנים אני תמיד מורחת, אני לא שוכחת. טוב, יאללה, אני אחליף למשהו קצת יותר גדול. אני אוהבת שהבגדים גדולים עליי. אז זה הלוק שאני הולכת עליו. כן, אני יודעת שאני חורשת על המכנסיים האלו. אני צריכה לעשות קניות, וואלה, זה בין המכנסיים היחידים שעולים עליי בארון. וגם כי אני ממש אוהבת אותם, בלי קשר. ניקיטה בינתיים מכין ארוחת ערב, עוף וירקות. תכלס, יש לי הודעה מאוד מרגשת לספר לכם. מי שרשום אז כבר ראה את זה. או מי שצופה בסטורי שלי באינסטגרם, מוזמנים לעקוב, אני מעדכנת שם מלא. עשיתי לכם פודקאסט לפני איזה 4 חודשים, משהו כזה. אני לא אחפור על מה שהיה, אני אשים לכם קישור לפודקאסט הזה, לפרק הזה, שסיפרתי לכם למה נשרפתי מיוטיוב, וסיפרתי לכם שם בקצרה שבא לי לעשות תוכן חדש וקצת יותר בוגר. אני ואחותי סיוון צילמנו סדרה חדשה שהיא עולה גם בערוץ הראשי שלי וגם בערוץ שלה. יש לה גם ערוץ ביוטיוב, אני אשים לכם קישור. וכל שבוע יעלה פעם אחת פרק אליי ופעם אחת פרק אליה, כל יום חמישי בשעה 2, וזאת סדרה מאוד מיוחדת, כי זה תוכן אחר, יותר בוגר, משהו חדש, לא משהו שפופולרי ביוטיוב ישראל, זה לא כאילו מסוג התכנים שכולם עושים, וזה גם משהו שידענו מראש שלא הרבה יאהבו את זה. זה לגמרי לגיטימי אם ראיתם את הפרק ולא אהבתם. אני אשים לכם קישור של הפרק הראשון, זה עלה בערוץ הראשי שלי, שאני ממש שמחה שאני סוף סוף מפעילה את הערוץ, כי מצאתי את עצמי, כאילו מצאתי את מה שבא לי לעשות, ויש לי עכשיו מלא תכנים ורעיונות שבא לי לצלם לשם, אז אני הולכת להפעיל שם מלא עכשיו. מוזמנים לרשם גם לערוץ הזה, גם לערוץ הראשי, להפעיל פעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון וולוג חדשים. תפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג הזה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו שוק או קר. ככה אני יודע שבאמת באמת צפיתם עד לקטע הזה בוולוג. אני וסיוון סופר מתרגשות, כי זה משהו שפעם ראשונה אנחנו עושות ביחד. כאילו, זה לא סתם סרטון שלנו ביחד, כמו שבדרך כלל היינו עושות. זה ממש סדרה שלנו. גם עשיתי הפסקה ממש ארוכה מהערוץ הראשי, משהו כמו איזה 4 חודשים, שזה הכי הרבה זמן שאי פעם היה לי. אז מרגש פתאום לחזור, בלי לומר, למה נעלמתי, למה זה? כי אני פשוט אוהבת ישר לגשת לעניין. טוב, אז פינת הדבר הטוב הפעם של שושנה כהן. הדבר הטוב שקרה לי, זכיתי מקום ראשון בתחרות כדורסל. כל הכבוד, אלופה. היית טוב בכדורסל? בסדר. אני כאילו הייתי טובה, אבל
יותר בכדורגל, אבל מאוד אהבתי לשחק כדורסל. אז כן, זה וואי, זה ריח של שום. תראו, דחוף למאסטר שף, אמא ואבא. מקווה שנהנתם מהוולוג, אל תשכחו לחייך. קישור למרץ שלי בתיבת מידע למטה, ואני אשמח שתלכו לראות את הפרק הראשון בסדרה עם סיוון. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, אני אשים לכם קישור. ביי! ביי!